איך קרה לי הילד שהתעלל בי כל היסודי והיה לו כינוי גנאי, אני לא מסוגלת להגיד את הכינוי גנאי הזה. כי זה כואב. הייתי ילדה שמנה, בת לאמא שמנה, עם סיבוכים על גבי סיבוכים שקשורים לעודף משקל ולדימוי עצמי. לקח לי שנים ארוכות להיות באיזשהו מקום שבו אני מבינה שמה שמגדיר אותי זה לא מה שכתוב על המשקל. תמרה ביקשה ללכת לחוג בלט, אז קניתי בגד בלט ורוד ונעלי בלט ורודות, והלכנו לחוג בלט במתנ"ס ליד הבית. נכנסנו ותמרה הייתה מאוד מאוד טבעית, אבל הבנות האחרות ישר התלחששו. ובעיקר האימהות ליוו את תמרה ואותי במבטים שהשתתפות בצער / תוכחה. איך קרה לך דבר כזה? איך קרה לך שיש לך כזאת ילדה? שמנה? הטריקיות פה זה שאם נולדת עם עיניים חומות, אז אין מה לעשות. אבל כאילו אם אתה שמן, אז זה בידיים שלך. / אם אתה בן 5, זה בידיים של ההורים שלך. זה חרטבונה. אחד, יש גנטיקה, ושנית, יש את מי שאתה. ואתה יכול להיות כהן ירוקת וחסה וזה וזה וזה. ובכל זאת זה לא יעבוד. תגובה מאוד מאוד רווחת הייתה קודם כל של גברת, את ממש איומה, את אימא מזניחה, ברמה של ידווחו עליי לרשויות, בית לא מאוזן, תזונתית, הילדה לא עושה פעילות גופנית, יש מלא מסגרות לדיאטה גם בגיל 5. אני כתבתי את צירוף המילים ילדה שמנה, והדבר הזה אף, כי שמנים הם השומה המכוערת של האנושות. זה לא נוח, זה לא נעים. יש אנשים שזה לא נעים להם בעיניים. הנזק שנגרם לי, מהרצון הטוב, של אמא שלי, של אבא שלי, של דוד שלי, של סבא וסבתא שלי, לעשות שאני לא אהיה שמנה, היה רב מהתועלת. להגיד לתמרה היום, אל תאכלי את עוד נחש גומי שאת רוצה, כי זה יתיישב לך בישבן, זה טיפשי. הרגשתי שאני רואה את המציאות כמו שהיא, שאני רואה שהילדה שלי שמנה, וזה לא הופך אותה לחכמה יותר או פחות, יפה יותר או פחות, חזקה יותר או פחות, אהובה יותר או פחות. אני יודעת שיש אנשים שישמעו אותי וזה מאוד יעצבן אותם, העמדה שלי, שאני בוחרת שלא לעשות משהו אקטיבי כדי שתמרה תרד במשקל. אבל אני עומדת על זה שזה הדבר הנכון לתמרה כרגע. אני חושבת שהטובה הכי גדולה שאתה יכול לעשות לילד שלך זה לפעול מתוך איזשהו מרחק בטוח, שבו אתה מסייע לו ורואה אותו ולא מתערבב ופועל מתוך מה שמופעל אצלך.